סגי נוסע לקיסריה עם כל המשפחה, לנוח קצת בברכה, לשכוח מהשגרה. החיים ימצא לו קצת שקט או שלווה, עד שחזור את התשובה לא נדע. סגי נוסע עם כל משפחתו, ואיתם אחיין קטן וחמוד שמו עידו, שיבכה בלילה סמוך לחדרו. איך הם יעמדו בזה? האם ימנע ממנו את שנתו? סגי נוסע לקיסריה עם כל המשפחה, לנוח קצת בברכה, לשכוח מהשגרה. החיים ימצא לו קצת שקט או שלווה, עד שחזור את התשובה לא נדע. הוא רוצה לנוח, להשתזף ולהירגע, אך במקום זה אולי ימצא עצמו לומד רק עוד טיפה. עם כל ההמולה ועידו שבוחר, האם סגי ימצא קצת שלווה ומקווה. סגי נוסע לקיסריה עם כל המשפחה, לנוח קצת במלאכה, לשכוח מהשגרה. החיים ימצא לו קצת שקט או שלווה, עד שחזור את התשובה לא נדע. ואני כאן מתגעגעת, מצפה שהוא יחזור, לחבק אותו שוב, לשמוע חוויות. הוא יצטרך לספר לי על הלילה בלי שינה, ועל כל הדרמה שעבר בחדר בקיסריה רחוקה, רחוקה. סגי נוסע לקיסריה עם כל המשפחה, לנוח קצת בברכה, לשכוח מהשגרה. אלא אם ימצא לו קצת שקט או שלווה, עד שחזור את התשובה לא נדע.